הכנסת, אפנה ופלא, אני רוצה לעסוק מדברי הפתיחה שלי בחוק שאנחנו עוסקים בו. בניגוד לכללים. ואני רוצה לומר, כן, לגמרי. אני רוצה לומר לך, חבר הכנסת רוטמן, אני בא עכשיו מישיבה, לא משנה השם שלה, סליחה. והחוק הזה מכונה, ותסלח לי, אבל אני אומר לך מה אומרים. חוק הג'ובים הבלתי נגמרים של שמחה רוטמן. והעצוב הוא שאתה אפילו לא תהנה ממנו, כי מי שיהנה ממנו זה שס. אז זה לא חוק הג'ובים. מדובר, לא, אבל אתה מעניק, אין מלאכה נקראת אלא על שם גומרה, אתה מעניק 1,000 ג'ובים. יש מי שטוען מיותרים. אני אגיד, אתה יודע מה? אם קהילה רוצה רב, זה לא מיותר. אבל העניין הוא שהקהילה לא רוצה את הרב שלך, שמחה רוטמן. היא גם לא רוצה את הרב שלך, יהודה אבידן. היא רוצה למנות, היא רוצה להגיד מה, מי, איך יהיה. היא תשמח שהמדינה תממן לה, אבל היא לא רוצה שינחת עליה מלמעלה ג'וב. מה שעושה כרגע חוק הרבנים, בתצורתו, הוא מנחית משר הדתות, מהמנגנון הדתי, על קהילה, רב לכל החיים, או לפחות עד גיל מופלג. בכל קנה מידה שמסתכלים על זה, זו לא יהדות מאירת עיניים ומקרבת. זו לא, בוא נקשיב למה יש לציבור לומר, זה לא דמוקרטיה. אתה לאגת פה בוועדה הזו לקריאות של האנשים. אבל כן, מה בעצם אומר הדבר הזה? שבוא ניתן לעם להחליט, למשל, מי הרבנים שלו. לא, אנחנו נלחית אליהם את הרבנים, אנחנו נקבע את זה לכל החיים, או לפחות עד גיל מופלג, ובמקום שהרב יהיה חלק מהקהילה, הרב יונחת על הקהילה. ככה לא עושים יהדות, ככה גם לא עושים דמוקרטיה, ככה בטח לא מקדשים שם שמיים. אני גדלתי על יהדות שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. מה שאתה עושה פה שמחה, זה עושה את התורה קרדום לחפור בה.